איך? אה, לדן? דן דייקר? בוקר טוב, בוקר שלום. טוב. מה שלומך הבוקר? בוקר, תודה לאל, הכל בסדר, אין גשם, זה הבשורות הכי טובות. תגיד, אין גשם, אבל יש ניסיונות בלתי פוסקים לחרב לנו את האירוויזיון. אתה מומחה ללוחמה מדינית בארגוני ה-BDS, ושמענו שוב את רוג'ר ווטרס שמנסה לשכנע מדינות שונות לא להגיע לאירוויזיון בתל אביב. זה בינתיים מצליח לגרד או שאין לא, חשש? כן, לא, בינתיים מצליח לא לעשות כלום. אין, כרגע אין דיווח על נציג אחד ממדינה אחת שמסרב להגיע לתל אביב להתחרות באירוויזיון בישראל. רוג'ר ווטרס הוא אנטישמית מובהק ומוצהרת. הוא מוצר, סליחה. אוקיי. וצריך להתייחס אליו, צריך להחרים את רוג'ר ווטרס. אנשים בעצם בקליפורניה מתחילים להחרים את רוג'ר ווטרס. הוא בן אדם בלתי נסבל ולא צריך לתת לו שום במה. והוא לא הפתעה. תגיד, גם פורטוגל הוא לא הצליח להשפיע? כי אני מבין שהוא מיקד את הלחץ שלו בנציג הפורטוגל, אני לא יודע למה. בנציג של פורטוגל, אין לי מושג אגב למה. כן, אבל כרגע הוא לא הצליח. זה מאוד, מאוד פשוט לגבי רוג'ר ווטרס. רוג'ר ווטרס הוא שונא ישראל, שונא יהודים, שונא את הרעיון של מדינה יהודית. אוקיי. והוא עושה את הכל ב-24/7 כדי להרעיל את עמיתיו בענף המוזיקה ב-LA. ויש אנשים חשובים שם, ישראלים לשעבר, כמו אדם מילסטין, שמה ודרך עמותה שלו שהוא משקיע מיליונים, הוא מגייס גם תמיכה בקרב הקהילה היהודית וגם הקהילה ההוליוודית הכללית נגד אנטישמים כמו רוג'ר ווטרס. וצריך לקרוא ילד בשמו. ברור. כל אחד שהוא מסרב להכיר במדינת ישראל במדינת לאום העם היהודי הוא אנטישמי, נקודה. כמו שנתן שרנסקי אמר לי שבוע שעבר בשולחן עגול במרכז ממשל בענייני ציבור המדינה, הוא ישב 9 שנים ברוסיה הסובייטית בכלא בבידוד בגלל שהוא היה יהודי שרצה לעלות ולחיות במדינה היהודית. אוקיי. יש כנראה הרבה בלבול סביב יורוויז'ן וגם סביב כל העניין הזה של BDS בכלל. תגיד רגע, אנחנו חייבים לסיים תכף, הם הולכים רק על המדינות, על הנציגים שלהם, או גם על הקהל שאמור לבוא לפה? בקצרה, דן. הם עובדים על כמה מישורים. א', והם יוצרים בעצם בומרנג לעצמם, אני מסביר. הם, רוג'ר ווטרס וגם ה-BDSרים, הולכים על הזכיינים לתוכנית הטלוויזיה המקומית בכל המדינות באשר הן, ומנסים לקעקע וגם לשכנע אותם לא לשדר. בינתיים זה עושה בומרנג ל-BDS, בגלל שהזכיינים הטלוויזיוני המקומיים בכל רחבי העולם כועסים על BDS ואומרים, מה אתם תסכים, מה תעשה לנו רגליים על הפרנסה שלנו. אוקיי. יורוויז'ן זה הפרנסה שלנו. תן לנו לחיות, תן לנו לעבוד. הדברים ברורים. דן דייקר, תודה רבה, יום טוב. יום טוב.